רואים את זה? זה עלה שקל. שקל אחד קטן. נראה פגז, קיבלתי את זה בתור מתנה. אני עכשיו הולך לבדוק כמה זה באמת טעים. זה מנואן זה. מאריחה. זה מיריחו הגיע. זה ממתקים של יריחו, נכון? פילואת מן יריחו? וואו, בוא נראה זה יפה זה. תראו איזה יפה. מגיע 3 חתיכות כאלה. ככה נראה כל חתיכה. וואו. מה טוב. וואו. פגז. זה עם קוקוס. קוקוס. וואו. ביסקוויט שוקולד קוקוס. שבבי קוקוס. וואו. עדיפות. באמת טעים. וואו. רק פוקד. זה 4 ג'ואה. 4. וואו. שווה.